שלום, מיכה, שומעים אותי? כן, הרב. האם יש חשיבות להקפיד על כללי הקורונה בישיבה? האם במקרה והכלל חסר משמעות ותועלת, אפשר להתעלם ממנו? כולם צריכים להקפיד על כללי קורונה. גם בישיבה, גם לא בישיבה. הישיבה היא חלק מן העולם הזה, וחייבים להקפיד על כל הכללים. אם הישיבה הייתה בעולם הבא, שאין גוף ואין דמות הגוף, זה משהו אחר. אבל בינתיים היא פה, ואנחנו רוצים שהיא תישאר פה. זאת ועוד. צריך להקפיד עוד יותר מאחרים. כי מצפים, הקדוש ברוך הוא מצפה, מתלמידי חכמים ולומדי תורה, שיקפידו מאוד ושיחמירו לפי היכולת בכל דבר שיחמירו. כל בחור אומר להחמיר בפיקוח נפש. ידוע אמרה המיוחסת לרב חיים מבריסק, שהתיר לא לצום במצבים מסוימים וכו' וכו'. וכשתמהו שהוא מקל, אז הוא אמר, אני לא מקל בצום, אני מחמיר בפיקוח נפש. אותו דבר כאן. הכללים האלה הם לא כללים מחמירים. אדרבה. הם מאוד מאוד מקילים. אם כבר רוצים לחרוג, צריך לחרוג לחומרה. כמו שיש רבנים שאמרו, אני לא הולך לתפילה. לא בבית כנסת, ולא ברחוב. אני לא הולך. נקודה. אם כבר רוצים לחרוג מן ההוראות, ההוראות האלה הן הוראות מקילות, כי לא רוצים להכביד יותר מדי על אנשים, מפחדים שהם יכבידו הכל יבוד. אבל ראוי לכמה שאפשר להכביד. עכשיו יש כללים שהם חסרי משמעות. האם צריך להקפיד עליהם או לא? הנושא הזה מתחלק לשני חלקים. א',
איך אתה יודע שזה חסר משמעות? האם אתה רופא? וכולו וכולו. האם אתה מכיר את כל השיקולים? לא. אז איך אתה יודע? הזכרנו הרבה פעמים הבעיה במדינה שלנו, וגם בדמות מדינות. כולם יודעים את הכל, כולם חכמים, כולם רופאים, כולם עורכי דין, כולם יודעים את הכל. אבל זה לא נכון. לא כולם יודעים את הכל. נוסף לך, יש כלל שנקרא עקרון ההכללה. בארמית, לא פלוג. אי אפשר להשאיר תורתו של כל אחד בידו. שכל אחד יחליט על פי שיקולו. אז הכל יתפרק. אם ככה ינהגו אנשים. ולכן לא נותנים תורתו של כל אחד בידו. הוא מעשה בתלמיד חשוב, משיבת מרכז הרב, שבצעירותו היה נוסע באופנוע, משהו כזה, ולקח מישהו, בקיצור היה משהו לא תקין על פי החוק. אתה רוצה שוטר, והתחיל לתת לו רפורט. איך אומר רפורט? שכחתי את המילה. כנס. בדיוק עבר רבינו הרב צידה, כי זה היה ברחוב של ישיבת מרכז הרב. הוא פנה אל הרב צידה תמיד ואמר, בבקשה רב, דבר אל השוטר. שיוותר לי. פנה רבינו הרב צבידה אל השוטר, ואמר לו, אל תוותר. חוק זה חוק. חייבים להקפיד. נקודה. לא להתחכם. אדם מתחכם קצת, כך מתחכם יותר ויותר ויותר. עד, כמו שאמרנו קודם, עד שהכל נהרס. לא. חייבים להקפיד. על כל דבר. טוב, סיימנו עם השאלה הזאת. שאלה הבאה. בעניין שאתה מקרא בכלל תרגום, אפשר לתרגם עם רש"י. כמו שאין רש"י על הפסוק, תרגם עם קלוס, במקום לקרוא פעם שלישית את הפסוק. האם אפשר לתרגם עם מפרש אחר במקום רש"י עם קלוס, כמו רמב"ן או אבן עזרא? כן. כתוב בשולחן ערוך, או במפרשי השולחן ערוך. שאפשר. הדרבה. יש אומרים שעדיף. עדיף רש"י על התרגום. כי התרגום אנחנו לא תמיד מבינים. ורש"י אנחנו מבינים. אז זה יותר טוב רש"י.
זה התחתון. ככה יש אומרים. יש אומרים, לא. התרגום יותר טוב, כי הוא ממשה מסיני. יש אומרים, טוב, אז שניהם. גם התרגום וגם רש"י. אבל אם רוצים, אפשר גם פירושים אחרים, לאו דווקא רש"י, או שפות אחרות. אחד הוא אנגלי, הוא לא מבין עברית, הוא יכול באנגלית, ובכל שפה בעולם. שכחתי לומר. המעלה של התרגום היא שהוא ממשה מסיני. זה מעלה. טוב, ענינו גם לשאלה הזאת. אנחנו היום מתקדמים. למה אין בישיבה עיסוק בהלכות בין אדם לחברו? וגם בצד המוסרי והאמוני של זה לא שיעורים. נראה שללומדים אין בכלל ספרים שעוסקים בזה. וכך, לא רק בישיבה שלנו, אלא גם בבתי מדרש, ישיבות נוספות בעולם. נוספות, ובעולם התורה בכלל לא, נראה שיש הזנחה פושעת בחשיבות ובערך של הנושאים הללו, שמהווים חלק משמעותי ומהותי בתורת ישראל על כל תחומיה, בתנ"ך, בתלמוד, בהלכה, במוסר ובאמונה. גם כשיש איזושהי אזכרה, היא נעשית בחטף ובשטריות. אני חושב שמצב זה גורם להתרחקות גדולה אצל רבים מאחינו בעם ישראל, לסלזול בשורי תורה ומצוות. בתפיסתם, אדם מאמין כשפל, בתפיסתם אדם מאמין כשפל המוסריות וההתנהגות, למרות רצינותו בלימוד התורה וצדקותו הפרטית. דיברתי עם אנשים שאמרו לי זאת ישירות בפנים. וזו נראית טענה צודקת ואמיתית. אז למה אנחנו לא עוסקים בכך? ומייחסים לתחום הגדול והמשמעותי הזה בתורה, יותר חשיבות והשקעה ותשומת לב. שאלה כבדה, למה בישיבות לא לומדים על הלכות בין אדם לחברו? אני לא יודע מה קורה בכל הישיבות. בישיבת מרכז הרב למדו. וכן, בכל הישיבות שהן בנות הרב ציודה ומרכז הרב. ואני משער שכן הוא בישיבות אחרות. לא חייבים להיות שיעורים על זה. לא כל דבר צריך שיעורים. ישיבה זה לימוד עצמי.
בגילאים צעירים יש יותר שיעורים, וככל שגדלים יש פחות שיעורים ויותר לימוד עצמי. במה יש שיעורים ובמה אין שיעורים? יש שיעורים במה שאדם לא יכול ללמוד לבד, אז הוא זקוק לשיעורים. כגון סוגיות מורכבות בגמרא. הנה יש פה שלוש שאלות שלא ראיתי. האם במייני רחוב אפשר להקל? טוב, זה נראה אחר כך. מייני רחוב, אחר כך. האם הגמרא בבא קמא, במציאה, בבא בתרא, לא הכל על בן אדם לחברו? נכון. גם אני רציתי לומר את זה. אז קודם כל אמרתי, דבר ראשון, לימוד עצמי. השיעורים הם בדברים שאדם לא יודע לפתור לבד, אלא המורכבות שלהם. בין אדם לחברו, גם שם יש מורכבות, אבל הלוואי ואדם ילמד משהו בלי מורכבות. רבינו הרב ציודה הורה ללמוד מרבע לאחת עד אחת ורבע שמירת הלשון, חפץ חיים, שמירת הלשון, באומרו שזה יותר גדול מכל ספרי המוסר. למה הוא אמר את זה? זה לא הנושא שלנו כרגע. כי אדם הוא אדם המדבר, כי הרבה נכשלים בזה. אם אדם ישמור את הלשון, יש לשער שגם דברים אחרים מדע אדם לחברו. רבינו הרב צוידה היה נגד לקבוע מסמרות בישיבה ולהכריח תוכנית לימודים מסוימת. זה הדבר היחיד שהוא ביקש מכולם. הוא מעשה שהרבנית ביטיה, אחותו של רבינו, הייתה שולחת לו מזון מהישיבה, והוא לא אכל. היא אמרה לתלמידים, למה הוא לא אוכל? מה עשיתם לו? הלכו לתלמידים, אמרו לו, למה הרב לא אוכל? הוא אומר, אני ביקשתי ללמוד שמירת הלשון, ולא לומדים. מראי חז"ל אמרו, כל מי ש... יש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. אם דבריי לא נשמעים, סימן שאין לי יראת שמיים. אז אני עושה תשובה, וניצם. טוב, מיד כמובן, למדו. זה כולל כל המצוות בין אדם לחברו. עכשיו, כמו שכתב פה הרב מרדכי ציון, בבא קמא, בבא בתרא, בבא מציאה, זה בין אדם לחברו. שמה תאמרו? לא, זה לא הדברים הפשוטים בין אדם לחברו. זה דברים מסובכים ומורכבים בין אדם לחברו. נכון. דברים פשוטים. אתה לא צריך שיעור. תלמד לבד. נכון. קודם אמרתי, עניינים בין אדם לחברו, הם לא כל כך מסובכים. אדם יכול ללמוד לבד. אבל תלוי מה. בוודאי שבין אדם לחברו יש גם דברים מאוד מורכבים.
לא הכל כזה פשוט. בן אדם לחברו. בספר אורות התשובה, הוא אומר שיש דרך מיוחדת לעם ישראל לעשות תשובה. זה ללמוד זה בפרק י"ג אולי, זה ללמוד הלכות בין אדם לחברו. אבל ללמוד אותם לא בבקיאות מהירה, אלא בעיון. אדם לומד בעיון, בבא קמא, בבא בתרא וכולו. אז ממילא הוא סופג את ההלכות בין אדם לחברו. אבל לגופו של עניין, ודאי צריך ללמוד, אבל צריך להוסיף עוד משהו. זה לא מספיק ללמוד, צריך לקיים. לגבי הטענה, טענה ידועה, זה בגמרא, יומא. דף בה, אם יש אדם הוא לומד תורה, אבל אין דיבורו בנחת עם הבריות, אין מסע ומתן או באמונה, מה הבריות אומרות? אוי לו למי שלמד תורה, ראו כמה מקולקלים מעשיו וכו' וכו', ונמצא שם שמיים מתחלל. אבל אם הוא עוסק בתורה ודיבורו בנחת ומשא ומתנו באמונה מה הבריות אומרות? אשרי מי שלמד תורה. ראו זה שלמד תורה כמה מעשיו מתוקנים. ונמצא שם שמיים מתקדש. על זה בנוי ספר עדר היקר. כידוע ששם הוא מנתח למה אנשים נדחקים מן התורה. הוא קורא לזה הכפירה המוסרית, מה שמתאים לדברי השואל כמובן. מה זה הכפירה המוסרית? הוא רואה שהדתיים הם לא כל כך מוסריים. לא שהדתיים לא לומדים את ההלכות, אלא הם לא כל כך מוסריים. אז זה עושה חילול השם נורא. לכן, צריך הרבה מאוד להקפיד, ללמוד ולהקפיד. מה לנו יותר ממה שכתוב, ואהבת לרעך כמוך. רואים, זה קשור לשאלה ראשונה ששאלנו היום. אם רואים שהדתיים לא מקפידים על הלכות קורונה, זה עושה חילול השם גדול. אומרים, הנה, הם עושים מעשה רע, גם כלפי עצמם, וגם כלפי אחרים, מדביקים אחרים. כמו שאומר התוספות המפורסם בבא קמא, יותר ממה שאדם צריך להקפיד שהוא לא יינזק,
הוא צריך להקפיד שלא יזיק לאחרים. רואים? שיש מצוות בין אדם לחברו ובבא קמא. שאלה אחרונה, במה שונה ספר אורות משאר כתבי הראייה שאותם כביכול אפשר ללמוד יותר מוקדם? וכן, מדוע ספריו נכתבו בשפה ברורה? אולי לא נכתבו בשפה ברורה. הרי אם זה מסוכן להתבלבל, אז כדאי להציב גדרות. לא הבנתי את הכל. מי שמיעה, יש פה אורות התשובה. הנה, י' ג'. זהו. זה הפסקה שעושים תשובה על ידי שלומדים הלכות בין אדם לחברו בבקיאות. עם הפסקה הקודמת. על מה דיברנו? אורות. א', אני לא יודע איפה כתוב שספר אורות אפשר יותר מוקדם. לא יודע. רבינו הרב סיודה אמר, ספר אורות משיעור ג'. טוב, כי זה ספר מורכב. זה קשור לשאלה הקודמת. זה תיקון הכלל. ועד שאתה עוסק בתיקון הכלל, אתה צריך לעסוק בתיקון הפרט. אורות התשובה, אורות התורה, וכן הלאה. בזה צריך להתחיל. הוא אמר שאורות הקודש שורבב. כי זה באמת נושאים מאוד מורכבים. לא הכל. יש פסקאות שונות. יש פסקאות השוות לכל נפש. יש פסקאות מאוד מאוד מורכבות. שאפשר להתבלבל. למה הרב ז"ל לא כתב בשפה ברורה? נגיד שזאת השאלה. הרי אפשר להתבלבל. כי הוא דיבר על דברים עמוקים. ודברים עמוקים הם מנוסחים בשפה עמוקה. אין מה לעשות. תלמידי הרב קוק בגרמניה, כגון הרב בנימין מנשה לוין, שכמובן אחר כך עלה לארץ, רצו להפיץ דברי הרב קוק, שם אצל הצעירים, הסטודנטים. הם אמרו, דברי הרב לא מובנים. צריך לערוך יותר פשוט. ערך יותר פשוט. אמרו, לא, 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 לא. עדיין לא מובן, עדיין לא מובן, עדיין לא מובן. הוא אומר הרב, תראו, אני לא יודע. לא יודע סגנון אחר. אבל, לגופו של עניין, אני לא מקנה בבעלי הבהירות, שמבהירים כל דבר, עוד, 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 עוד. עד שעושים אותו קטן קטן. לא, אלה דברים עמוקים. רק רגע. אלה דברים עמוקים בסגנון עמוק. אולי אפשר להסביר במתמטיקה
חשבון אינטגרלי או דיפרנציאלי בצורה יותר פשוטה. לא. אגרות חלק א', עמוד ריש סמך ז', לרב בנימין מנשה לוין. ואשר תציג למשל את הספרות האירופית בדייקנותה ובירורה, ברור הכל, במה שנוגע לעצמי אוכל להודות שאינני בעל סגנון של הסברה כראוי. מכל מקום, בכללות אומר, שאינני מקנה בבעלי הגילוי, שהם מבטאים את הכל בבירור. בהרבה מקומות ישנם עניינים גדולים כאלה, שרק אם נמאך אותם, אם נטשטש את צורתם, עד שיהיו קטנים כל כך, כמו שקטן הוא הדיבור שלנו לעומת תעופת המחשבה, אז אנו יכולים לבטאם בבירורם. אבל כל זמן שנחדור אל פנימיות הנשמה, שבתוך הדברים ונשתוקק לעניינים בעצם גובהם, בשום אופן לא נוכל לברר את הכל, ולא נמצא בקרבנו שום נטייה לחלוק על הכוונה האלוקית, וכו' וכו'. זה ביטוי ברמב״ם, במורה נבוכים. אחר כך אומר, הרמב״ם אמר את זה, הזוהר אמר את זה, כל אחד בשפה שלו. ולכן אין מה לעשות. אבל, אנחנו סומכים על האורחים. רבינו הרב סיודה, והרב דוד כהן הנזיר, שהם ידעו מלאכתם. הם ידעו להסביר בצורה מובנת, זה עבר אצלם עריכה, ידעו לערוך היטב, לא לחשוב שלא ידעו את המלאכה הזאת. הכל ערוך לפני. אצל הרב ציודה יש פסקאות יותר ברורות, פחות ברורות. הפחות ברורות מתבארות בעזרת הברורות. הוא מצמיד אותם. כל אחד מסבירה את השנייה. וגם אם יש פסקאות לא ברורות, עוד ברורות, לא ברורות. איך אומר הרב קוק? מכל סעיפי התעלומה יוצא אור. אני לומד פסקה לא ברורה, ועוד לא ברורה, ועוד אחת, אבל כולם יחד מהירות. אם זאת הייתה השאלה, למה בשפה לא ברורה? כי זה עמוק. אפשר להתבלבל? לא, בגלל העריכה. אבל אם כבר שמונה קפצים, אין עריכה. זה נכון. אפשר להתבלבל. זה נכון. ולכן, רבינו הרב ציודה לא רצה שיוציאו את זה לאור. למה בסוף הוציאו? כי באוניברסיטה רצו להוציא. ואז מי יודע מה היו כותבים שם, מפרשים שם. לכן, חכמי מרכז הרב החליטו להוציא כדי למזער את הנזק. אבל, זה נכון. הספרים, שמונה קבצים, זה גג בלי מעקה. אפשר ליפול. נראה אם יש עוד שאלות. נגמור השאלות, היום זה יום רביעי. יום רביעי, יום חמישי בבוקר אורות התורה, ושיעור בשתיים, ושיעור פרשת השבוע ב8:15. שלום, ברוכים תהיו.